ערב טוב לכולם. כידוע לכם, אנחנו לפני פרשת עקב, אבל לפני שנתחיל לדבר בענייני הפרשה, כידוע לכם, הארץ רועשת וגועשת בשבוע האחרון בעקבות שני מקרים שקרו בארץ שזעזעו את הציבור בצורה רצינית. חשבתי, כיוון שכל כך הרבה אנשים שולחים לי אימיילים ושואלים אותי דעתי, מה דעת התורה וכו', אמרתי אולי כדאי לענות על זה בשיעור ולחסוך לעצמנו הרבה זמן וקצת כאב ראש. אז שני המקרים, למי שמכם לא מעודכן, מקרה אחד, קבוצה של אנשים או בן אדם אחד שרפו בית של ערבים, ובזמן שהבית נשרף, המשפחה נשרפה והיה שם תינוק בהריסה ומת התינוק. ככה שהצתה של בית נהפכה לרצח. והמקרה השני, מקרה שחרדי תקף את המשתתפים במצעד הגאווה, מה שאנחנו קוראים מצעד התועבה, תקף אותם עם סכין ודקר שם כמה אנשים, וילדה אחת, נערה, נפצעה קשה והיום נפטרה מפצעיה, מה שהפך את המקרה הזה גם כן לרצח, מניסיון לרצח לרצח. כמובן כל הארץ רועשת וגועשת ויש התלהמות גדולה ומתחילים לגדף את החרדים, כמו כל פעם שחרדי שורח אז מיד מתחיל העליהום וכולם כמו עדר, אפקט העדר. רציתי להתייחס לשני המקרים מבחינה הלכתית, לא מבחינת רגש. כאן מדברים תורה, תורה זה אמת, לפעמים האמת והרגש מתנגשים זה בזה, מה שהתורה אומרת אמת הרגש אומר הפוך, לכן צריכים אנחנו לדעת מה רצון השם ומהי האמת. אחרי זה נראה אם זה מתאים גם לרגשות שלנו או לא, תכף נראה. המקרה הראשון שציינתי, צריכים לדעת דבר אחד, בעשרת הדיברות כתוב לא תרצח, ולא כתוב שם לא תרצח יהודים או לא תרצח את אחיך. למשל, כתוב שאם תמצא את אבדת אחיך, אתה חייב להשיב אותו. את האבדה, אתה חייב להשיב אותה לאחיך. שם כתוב מפורש אחיך. ממילא, דווקא אחיך ולא גויים. יש מקומות בתורה שכתוב ואהבת לרעך כמוך. משמע, אחד מהעם שלך, יש לך חיוב לאהוב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, מה ששנוי עליך אל תעשה לו. אבל אין לך חיוב מן התורה ללכת ולאהוב כל גוי שחי בעולם, כן? חיוב שלך הוא בני עמך. יש מקומות בתורה שכתוב בכלליות, משמע יהודים וגויים, ויש מקומות שכתוב דווקא יהודים בלבד. במקרה הזה שכתוב למשל לא תגנוב, לא תגנוב, לא אסור לגנוב גם מגויים. אין יותר לגנוב מגויים. שכתוב לא תרצח, אסור לרצוח כל בני האדם, לא רק יהודים. כל בן אדם, בין בזה יהודי, בין בזה גוי, אסור לרצוח אותו. מתי מותר להרוג בן אדם על פי התורה? אך ורק כשהאדם הזה מסכן את חייך, משמע הוא בא להורגך, השכם להורגו, ככה התורה אומרת. אדם שבדרך להרוג אותך, או אדם שכבר מתקיף אותך ברגע זה, והדרך היחידה להינצל זה להתקיף אותו קודם, כי אם לא אתה תהיה מת. ממילא אז התורה התירה לך, התירה לך התורה להרוג את האדם הזה. יש עוד היתר, שזה נקרא דין רודף. אם אחד רץ אחרי חברו, וממילא אחרי שהוא רץ אחריו ומנסים לעצור אותו בכל דרך שהיא, הוא עומד להרוג את חברו, אז אם ניסינו את כל הדרכים ולא עבד, ממילא אז מותר להרוג את הרודף כדי להציל את חייו של הנרדף. אבל היום זה לא נוגע לימינו, היום יש משטרה, מתקשרים למשטרה והמשטרה מטפלת בזה. המשטרה בדרך כלל מגיעה גם במהירות, יש מכוניות. פעם בזמנם, איפה היה, למי היה יש להתקשר, אין למי לטלפן, וגם אם היה משטרה, אין להם מכוניות, עד שיגיעו יהיה מחר. אז ממילא היית חייב לפעול במהירות. היום זה לא נוגע לימינו, היום רק ממש אם אין, זה עניין של שניות, ואם אתה לא תעשה משהו, אז ממילא הבן אדם ימות, אז ממילא מהתורה יהיה מותר לך לפגוע ברודף. גם אם מתברר אחר כך שהרודף הוא צדק, והנרדף הוא הפושע, כיוון שלא היה לך דרך לדעת, פעלת כשורה וממילא לא חטאת. טוב, נתקדם רגע קצת יותר לעומק. אין שום היתר ליהודי ללכת ולהרוג גוי. גם אם הגוי הזה אנטישמי, גם אם הגוי הזה שונא ישראל, גם אם הגוי הזה אדם מאוד לא טוב,
הגוי הזה הוא עושה לו הרבה צרות, גנב ממנו כספים בביזנס, מה שלא יהיה. אין היתר ללכת ולהרוג את הגוי הזה. גם על דברים שבתורה כתוב שלגויים מגיע עונש מוות, כגון עבודה זרה וכדומה, גם ממילא אין לנו, אנחנו היהודים, רשות לדון אותם, כיוון שאין לנו רשות לדון את עצמנו. תכף אני אסביר. בעם ישראל כבר 2,000 שנה אין סנהדרין. מאז שחרב בית שני, בית המקדש השני, קרוב ל-2,000 שנה כבר, ממילא אין סנהדרין. האמת היא שההוצאות לעורק פסקו לפני שחרב בית המקדש, שהחכמים גלו ליבנה. ישבו החכמים בבית המקדש בלשכת הגזית, מקום שיוחד לחכמי ישראל, 71 חכמים ישבו בסנהדרין, והם דנו בדיני נפשות, ועל פי רוב קבעו. ישבו שם השופטים, שמעו את העדויות וכו', ופסקו למוות או לחיים, לפי הפסקים שלהם, ככה דנו אנשים. במילא, באיזושהי תקופה ראו החכמים שרבו עוברי העבירה בעם ישראל, התחילו לחלל שבת, התחילו לעשות כל מיני דברים שמצריכים עונש מוות. החכמים לא נחה דעתם לפסוק מוות ליהודים, קמו והעבירו את מקום מושבם מלשכת הגזית שבירושלים לעיר יבנה. זה לא יבנה של היום, זה יבנה שהיה במקום אחר, אבל ברגע שהחכמים גלו ליבנה, ממילא הם לא יכולים לקיים את החיוב שיש בתורה. איזה חיוב? בתורה כתוב, מתוך מזבח, מעת מזבחי תיקחנו למות. ברגע שפסקתם לו דין, מה זה מעת מזבחי? מבית המקדש. המזבח עומד בדיוק ליד איפה שיושבים הסנהדרין. מרגע שעכשיו פסקתם לו דין ומצאתם אותו השם בדין, כגון שהוא רוצח או מחלל שבת או עובד עבודה זרה וכו', ברגע שפסקת לו עונש מוות, מיד מהמזבח, דהיינו מבית המקדש, לוקחים אותו מיד למקום ההוצאה להורג, בלי המתנות, בלי פסק זמן, בלי אורחה וכו'. אז ממילא החכמים ידעו שברגע שהם יצאו מבית המקדש, אז כבר אי אפשר לקיים את הפסוק הזה, מעת מזבחי תיקחנו למות, כך שממילא הם יצאו כבר עוד לפני חורבן הבית וגלו ליבנה. כשבאו הרומאים להרוס את בית המקדש, אז הנשיא היה רבי יוחנן בן זכאי, והוא ביקש מהקיסר לא לגעת בישיבה הזאת שביבנה. הם לא ידעו בעצם מי אלה החכמים האלה, הוא אמר להם, הוא ביקש מהקיסר לא לגעת בחכמים, הקיסר היה חייב לו טובה, על זה שהוא בישר לו שהוא עומד להיות המלך, ובאמת הוא נהיה המלך. ממילא הוא אמר לו, תבקש בקשה, הוא ביקש ממנו לא לגעת במשפחת רבן גמליאל, כי הם צאצאי דוד המלך, ומהם יבוא המשיח, ואם הרומאים היו הורגים אותם, אז הגאולה הייתה נמנעת לתמיד. אמר, אל תיגעו במשפחה הזאת, אל תיגעו בישיבה הזאת ביבנה, שזה הסנהדרין, רק הם לא ידעו מה זה סנהדרין. אמר, מה אכפת לי, ישיבה אחת של 71 איש, נשאיר אותם. המשפחה הזאת של הרב הזה, נשאיר גם אותו. והיה עוד אחד, רבי צדוק, ששלוש שנים היה בתעניות, בזכות התעניות שלו הרומאים לא הצליחו לכבוש את הארץ, מרוב שהיה צדיק גדול. אז הזכות שלו הצילה את כל הארץ, אז הוא כבר עמד על סף מוות, הקיבה שלו נהייתה כמו דף נייר, ככה, דקה. אמר להם, הרופאים שלכם שירפאו את רבי צדוק, היה להם כל מיני דייסות מיוחדות, לאט לאט מאכילים עד שהקיבה מתרחבת, ואז הבן אדם מתחיל לאכול, כי הוא היה בתעניות בצומות שלוש שנים. מכאן רואים, חוכמה בגויים תאמין. יש גויים דוקטורים טובים, יש מנתחים, פרופסורים וכו' וכו'. הנה אתה רואה שבזמן שהרומאים כבשו את הארץ, היה להם רופאים יותר טובים ממה שהיה בארץ. כי אם בארץ היו רופאים טובים יותר מהרומאים, אז הם היו יכולים לרפא בעצמם את רבי צדוק. מה צריך לבקש טובה מהאסוני ישראל שבאים להחריב את בית המקדש, לבקש שדווקא הם יצילו את רבי צדוק? תביא את אחד הרופאים בארץ שהוא ירפא אותו. ממילא רואים שיש לפעמים שהיהודים רופאים טובים יותר, ויש לפעמים שהגויים רופאים טובים יותר. אמנם באופן כללי, ביחס לחלקם באוכלוסייה, היהודים הם הרופאים הכי טובים בעולם, מבחינת אחוזים. כי אם תראה למשל פה באמריקה, יש 6 מיליון יהודים, וחצי מהדוקטורים באמריקה הם יהודים, שזה דבר חסר תקדים. 400 מיליון גויים, 6 מיליון יהודים, 400 מיליון ו-6 מיליון תרמו כל אחד מהם 50% מהרופאים. הם אלה שאתה רואה שביחד, שהיהודים הם אנשים הרבה יותר מלומדים ביחס לגויים.
אבל זה לא אומר שלא תמצא פה ושם אצל הגויים דוקטורים גדולים מאוד שהם יש להם יתרונות של רופא יהודי, אין, זה ודאי, כן? הגמרא אמרה, חוכמה בגויים תאמין. טוב, נתקדם הלאה. אז ממילא כיוון שפסקו ההוצאות להורג, ועכשיו שחרב בית המקדש, גם אם רוצים אי אפשר, גם אם היו רוצים אי אפשר, נאמר, כי אין לאן לחזור, אין בית מקדש. ממילא כבר 2000 שנה לא מוציאים להורג. כל בן אדם שכתוב עליו בתורה שהוא חייב מוות, שצריכים להוציא אותו להורג, אי אפשר לבצע את המוות. יש 4 סוגי הוצאה להורג בתורה. סקילה זה הגרוע מכולם. אחרי זה זה שריפה, אחרי זה סייף, הרג וחנק. חנק זה חניקה. זאת אומרת 4 סוגים איך מוציאים את הרשעים להורג. ממילא הגמרא אומרת 4 מיטות בית דין לא בטלו. מה הפירוש? אף על פי שאי אפשר בבית דין לפסוק מוות לאנשים ולהוציא אותם להורג כמו שנהגו בעבר, ממילא הקדוש ברוך הוא בעצמו נהלץ להוציא את הרשעים להורג שירצה, מתי שירצה, כן? מה הפירוש? למשל, אדם שהתחייב סקילה ומחלל שבת, מחלל שבת מות יומת ונחרטה הנפש האם ישראל, איך מות יומת? מות בעולם הזה יומת לעולם הנצח, איך מות בעולם הזה? על ידי סקילה, שזה העונש החמור ביותר. ממילא אין היום סקילה, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? תאונות דרכים, פגע במכונית, נפלה מעלית, נפל מבניין, פגע בו סוס בזמן ריצה, כל מיני דברים כאלה, נפל עליו עץ, מישהו זרק אבן, פגע לו בראש, כל מיני כאלה דברים, זה נקרא תחליף של סקילה. מה זה שריפה? אדם עולה בלהבות, נשרף. אז ממילא, אנחנו רואים שהרבה אנשים נשרפים בכל מיני תאונות לא עלינו, כן? כמו באסון הנורא שהיה בקרמל וכאלה דברים, זה העונש השני בחומרתו. אחר כך יש סייף. מה זה סייף? שההורגים אדם בחרב. אין היום הוצאות להורג בסייף. ממילא איך אדם מוציאים אותו להורג? הקדוש ברוך הוא עושה שאיזה מחבל יירה כדור והכדור יחדור בו, או שמישהו ידקור אותו, או שאיזה רסיס מפצצה ייכנס בו ויעשה לו חורים בגוף. זה במקום סייף. ויש חנק. כיוון שאין הוצאה להורג בחנק, אז אנשים נחנקים או על ידי גז, או על ידי שנושמים איזה כימיקלים, או על ידי שטובעים בים, זה קורה המון לצערנו, או שנחנקים בשמיכה, או באמצע הלילה, או מאוכל, אדם לפעמים נחנק מאוכל, בזמן אכילה פתאום נחנק וזהו, או שבלט הלשון, או כל מיני דברים כאלו לא עלינו. אז זה אלה 4 סוגי הוצאה להורג שהקדוש ברוך הוא מיישם בעצמו. מתי הקדוש ברוך הוא עושה את זה? רק הוא יודע. איך הוא יעשה את זה? רק הוא מחליט. אבל זה דומה מאוד בצורה למה שהיה אמור הפושע לקבל בבית הדין. זו הקדמה למה שאני באמת רוצה עכשיו לומר. כיוון שאין הוצאות להורג, אף חרדי אין לו שום רשות לפגוע באף חילוני או באף דתי רשע או חרדי רשע, יש גם כאלה לצערנו, שמגיע לו מוות, גם אם אתה יודע בוודאות שהאדם הזה מחלל שבת בסתר, או שהאדם הזה עשה כל מיני דברים שמגיע לו על פי התורה עונש מוות, ולמי שלא ידע, מי שהוא שוכב משקף זכר, שני גברים ששכבו משקף זכר ביניהם, ממש משקף מלא, ממילא הם התחייבו במוות. נשים ששכבו משקף נקבות, אף על פי שזה תועבה וזה עבירה מן התורה, עבירה חמורה, אין על זה עונש מוות. זאת אומרת, העונש של גברים יותר חמור מהעונש של נשים. ככה כתוב בתורה, אין על זה עוררין. תורה אמרה, הומוסקסואל, יש כאלה שהם מטבעם, מה שהם קוראים גייז, אבל לא עושים עבירות. יש כאלה דתיים, יש להם את הנטייה הזאת, הם סובלים מזה הרבה, אבל לא עושים עבירות. מכריחים את עצמם לא לעשות עבירות. אז ממילא אחד כזה אין לו שום עונש. זה שיש לו את הנטייה, הוא חי עם הנטייה הזאת. לכל אדם יש נטייה, יש אחד יש לו נטייה לאישה, יש אחד יש לו נטייה כזאת, יש אחד... כל אדם יש לו תאוות בעולם הזה, תאוות אוכל, תאוות כסף, תאוות ספורט, כל אדם והתאוות שלו. זה מתגבר על התאוות שלו ועל הנטיות הטבעיות שלו כדי לא לעבור עבירות. ממילא זה שהוא כזה, אין לו שום עונש. מתי הוא מקבל את העונש? אחרי שהוא נכשל בעבירות, במזיד. אם אדם עשה עבירה במזיד, אז הוא התחייב מיתה בידי שמיים.
ממילא, כיוון שאין בדין, אי אפשר להוציא את ההומוסקסואלים להורג. אף על פי שבתורה כתוב מות יומת, אין דרך להוציא אותם להורג. ממילא גם אסור לפגוע בהם. אסור לרצוח אותם, אסור לזרוק עליהם משהו, אסור לתקור אותם. הדבר היחיד שאפשר זה להילחם בהם בצורה תרבותית, בצורה שמקובלת. מה הפירוש? למשל, אם הייתם שואלים אותי, איך אפשר... תכף נראה איך אפשר להילחם בכל זאת בלי לרצוח. לא חייבים לרצוח כדי להילחם, כן? אז למשל, אם הייתם שואלים אותי, אני הייתי מוציא מיליון חרדים שחיים בארץ, כל פעם שהם באים מצד התועבה הזאת, עומדים בכניסה לירושלים מיליון איש, ולא נותנים להם לעבור, ואין למשטרה כוח לפזר מיליון איש, אין להם את הכוח. בשביל לפזר מיליון איש יצטרכו להרוג אלפי אנשים, והמשטרה תיכנה ויגידו להם תחזרו לתל אביב, שנה, שנתיים, שלוש, הם כבר לא באים יותר לירושלים, היו ממשיכים את התועבות שלהם בתל אביב. תל אביב, אז מה עם תל אביב? תל אביב גם יש חיוב להפסיק אותם. התשובה, כתוב בתורה, וביארת הערה מקרבך והיה מחנך קדוש. איפה שחיים שומרי המצוות, שם צריך להיות קדוש. מקומות אחרים, רשעים רוצים להתכווץ ולעשות עבירות, אין עלינו חיוב לרוץ ולחפש אותם ולהפסיק אותם מהעבירות שלהם. איפה שאנחנו חיים בינינו, איפה שהילדים שלנו גדלים, חייבים לשמור שהמקום הזה יהיה קדוש. אסור שהילדים שלנו יראו את האנשים המתואבים האלה, את החולי נפש האלה, אסור שיראו אותם. ממילא, אם הם הולכים ועושים את העבירות שלהם במקומות אחרים, תשאיר את הבעיה הזאת לקדוש ברוך הוא. אין עליי ועליכם שום חיוב לרוץ ולהפסיק אותם במקומם. אבל ברגע שהם באים אצלנו בשכונות, דיינו, בני ברק, ירושלים, מקומות ששם החרדים מתקבצים, ממילא חייבים להילחם בהם בכל דרך בלי לרצוח. אין רשות להוציא אותם להורג, אין רשות לרצוח גויים, גם אם אתה לא אוהב אותם, וגם אם הם שונאי ישראל, וגם זה ערבים שהם תורמים לחמאס, אין רשות ללכת ולשרוף להם את הבית, אין רשות לפגוע בהם. מתי מותר להרוג אותם? רק שהם בדרך להרוג אותנו. אם הוא מחזיק נשק, חייבים להרוג אותו. אם הוא מחזיק סלע ועומד לזרוק אבן על חייל, חייבים להרוג אותו. לא כמו במדינה המטופשת, שאם הם זורקים אבנים, לא עושים להם כלום. אין שום חיוב לראות עליהם כדורי גומי או, או גז מדמיע, אין שום חיוב. מהתורה אומרים אבן לזרוק עליך או ברזל, מיד יורים על מנת להרוג. כי האבן הזאת הורגת, אבן זה נשק לכל דבר. מתו כבר אלפי אנשים עד היום באבנים שפגעו להם בראש. כל אחד מבין שאבן לראש זה מוות, מה? אבן זה טוב, הם יורים אסור לראות עליהם. גם אם הם יורים אסור לראות עליהם, החוק הוא מטופש, כי פוחדים מהעולם, זה העניין. וחוץ מזה יש את השמאלנים הליברליים בינינו, שמביאים עלינו חורבן בכל דור ודור, הם בעצם שגורמים לכל הבעיות. כי אם כל העם היה מאוחד במלחמה נגד רוצחי ישראל, המצב היה הרבה יותר טוב, רק הבעיה שלנו שחצי מהעם הם יפי נפש, והם תומכים בשמאל, והם משוררים כל מיני שירים לאחמד ומוחמד, רוצחי ילדים יהודים. ומילא המצב שלנו אנוש, בגלל שיש בתוכנו ערב רב, ואין מה לעשות, עד שלא יבוא משיח, נאכל את החצץ הזה שהם מאכילים אותנו. אין מה לעשות, רק מה, אפשר לצמצם את גודל הכאב, על ידי שיהיה בינינו אחדות, שנדע איך להילחם ברשעים האלו, אז המצב יהיה יותר טוב. הוא לא ייפטרו כל הבעיות, זה אני כבר אומר לכם, עד שלא יבוא משיח לא ייפטרו הבעיות, אבל ממילא הבעיות יהיו הרבה יותר, הרבה פחות גרועות ממה שהם היום. אבל אני מבהיר את דבריי, אין היתר לרצוח. עכשיו תשמעו דבר מאוד מאוד מטריד. יש אחד, השליסל הזה, חרדי, הוא נראה חרדי על כל פנים, הוא לפני 10 שנים בערך פגע במצד התועבה, נכנס למאסר של 10 שנים. יצא לו מזמן, לפני כמה שבועות, מיד הגיע מצד התועבה, עוד פעם הלך ודקר שם אנשים. בכל ה20 שנה האחרונות, אף פעם חרדי חוץ ממנו לא תקף אותם במצד התועבה. לא זרקו עליהם, הפגינו עם קצת שלטים, כן, זה כן, זה מותר לפי החוק. אבל אף אחד לא רצח אותם, אף אחד לא ירה עליהם, אף אחד לא השתמש נגדם באלימות. 20 שנה הם עושים את מצד התועבה כדי להטריץ ולהכעיס ולצער את כל החרדים שחיים בירושלים. הרי איזה סיבה שלהם לבוא לירושלים? הם יכולים לעשות את השלטים והריקודים והתועבות שלהם בתל אביב. מה?
מה הם צריכים לבוא עד ירושלים? אלא כדי להכעיס את אלה ששונאי תועבה. כדי לבוא ולהכעיס בכוונה. כן, זה כמו שאחד שגנב לך את הדבר הכי יקר לך, הוא בא לנפנף לך את זה בפנים. הבנתם? אז ממילא רואים שכל המצד הזה נועד להתרסה. אם היו מנהיגי העם חכמים, היו אוסרים עליהם לעשות את זה. צריכים לעשות חוק בעם, שאף קבוצה מהציבור לא תעשה פעולות התרסה נגד קבוצות אחרות. לא רק נגד חרדים, גם חרדים שלא יעשו נגדם. וגם דרוזים שלא יעשו נגד אלה, ויהודים נגד דרוזים, ובדואים, וכל הקבוצות שחיים בעם, כן? כי זה סך הכל סתם יוצר מתיחות, ועבודה למשטרה, ורציחות, ואלימות, ומתים אנשים חפים מפשע. טוב לא יוצא מזה, זה ודאי. רק בואו נסכם את העניין הזה של התקירה. קודם כל, האם הבן אדם הזה השיג משהו במעשה שלו? שדיברו איתו ואמרו לו, למה עשית את המעשה הזה? גם פעם ראשונה, גם פעם שנייה, הוא אמר בערך את אותם מילים. הוא אמר, הרבנים הראשיים לא עושים את תפקידם. הם עסוקים בפוליטיקה. לא אכפת להם מזה שהתועבה הזאת מגיעה לחצר ביתו של הקדוש ברוך הוא, בירושלים עיר הקודש. אם היה אכפת לחרדים ולפוליטיקאים החרדים, הם היו יכולים לעצור את זה במסגרת ההסכמים הקואליציוניים. שהרי נתניהו היה חייב להרכיב ממשלה, הוא היה צריך את החרדים ואת הדתיים. אם החרדים והדתיים, שהם מאמינים בתורה, ויודעים שבתורה כתוב שאסור להיות הומוסקסואל ומשכבי זכר וכל מיני סוגי תועבה, אם הם היו מציבים אולטימטום, אתה רוצה אותנו בממשלה, תחתום שלא תאפשר את מצעדי התועבה. בשנייה הוא היה מסכים, לא היה לו שום ברירה. יכלו בדקה להפסיק את זה, וגם השפיכות דמים הזאת הייתה נמנעת. אלא מה, הם היו עסוקים בכסף. הם היו עסוקים בכספים. אומנם כספים לישיבות ולכל מיני דברים כאלה, אבל הם יכלו גם לדחוף את הסעיף הזה, וזה דווקא הסעיף שהוא היה מסכים בקלות. כי על זה עוד היו שותקים. אבל על הכספים כל העם ממרר, ממרר בבכי. על זה עוד היו שותקים, היו אומרים, טוב, תן להם, לא נלך לירושלים, זה לא סוף העולם. אבל כיוון שראשי הדת לא עשו את זה, מישהו חייב לעשות את זה. ואני הקדשתי את חיי למחות על הביזיון של השם ושל התורה הקדושה. לא אכפת לי שכל החיים אני אהיה בבית סוהר, שיהרסו לי החיים, לפחות שאני אגיע לעולם הבא, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני מחיתי על כבודך בזמן שכולם התעלמו בשוויון נפש. מה אתם אומרים להצהרה הזאת שלו? חכם או טיפש? מבחינה שכלית, אין לך יותר צודק ממנו. מי ימחה על כבוד השם? צריכים למחות על כבוד השם. מבחינה מעשית, אין טיפש יותר גדול ממנו. למה? גם למחות יש דרך, תמיד צריך לחשב שכר נגד הפסד. מה נרוויח, מה נפסיד. עכשיו, אם היה בא, כל הבחינות המעשה שלו הוא מטופש מכל הבחינות. גם מנקודת הראות שלו הוא עשה מעשה טיפשי, וגם מנקודת הראות של התורה הוא עשה מעשה טיפשי, וממילא לא היה היתר, אין היתר ולא יהיה היתר לעשות פעולות כאלה לרצוח אנשים. גם אם הם החוטאים הכי גדולים, גם כשהיו אנשים שלפי התורה הם מחטיאה רבים גדולים, כגון תומי לפיד, שרית וחבריהם, עדיין אין היתר להוציא אותם להורג, גם אם היה שלטון חרדי בארץ, גם אם חוקי התורה היו מיושמים היום בארץ, גם אם חילונים היו בעל כורחם חייבים לשמור את חוקי התורה, עדיין אי אפשר היה להוציא אף אחד להורג. שימו לב, דבר מאוד מעניין. היום במדינה שלנו יש עונש מוות. לא מיישמים אותו. אבל יש כזה עונש. את אייכמן הוציאו להורג. זאת אומרת, אם רוצים, יכולים להוציא להורג. מעבירים חוק קטן בכנסת והכל נהיה באופן רשמי חוקי. גם אם היום יש עונש מוות בממשלה, כשהממשלה תהפך לחרדית, יצטרכו לבטל את זה. יהיה מותר לעשות רק עונש מוות למחבלים, לרוצחי ישראל. אבל ליהודים אי אפשר יהיה לעשות עונש מוות. שימו לב, למה? אין סנהדרין. אין סנהדרין. אפילו יודעים שהוא רוצח, זה ראובן רצח את שמעון. אין סנהדרין. אי אפשר להוציא את ראובן להורג. ראובן מחלל שבת, אי אפשר להוציא אותו להורג. שומעים מה אני אומר פה? אי אפשר היום ליישם הרבה מעונשי התורה בגלל שאין בית מקדש.
ממילא אותו אחד לא הרוויח שום דבר, הוא סך הכל עבר על חוקי התורה, עבר על חוקי התורה, עבר בתקיפה, גם אם לא היו מתים, עשה חילול השם גדול, ועכשיו נהפך גם לרוצח שמתה הילדה הזאת, נהפך לרוצח. עכשיו השנאה לדעת היא עוד יותר גרועה. זה המקרה הזה של שליסל, לכל אלה ששואלים, המעשה היה נגד חוקי התורה, אין בו שום תועלת, יצא מזה חילול השם, והוא אפילו מבחינתו, מבחינת הראות שלו, שהוא חושב שהוא עשה מצווה, איך עושים מצווה כזאת, שאתה הולך הורג ילדה? רצית למנוע את מצד התועבה, תמצא דרך שתמנע את מצד התועבה. פה לא מנעת שום דבר. וללכת עם סכין, לא מונעים כזה מצעד, הם לא יוותרו גם אם היו 5 הרוגים. ממילא כל הפעולה שלך מלכתחילה הייתה מטופשת, ונגד חוקי התורה. נחזור רגע לעניין ששרפו את הבית של הערבים. מיד כל התקשורת קפצה על היהודים, אני מתבייש בעמי, אמר נשיא המדינה, כל היפה נפש, כל השמאלנים עושים כנסים, בוכים על המשפחה של הערבים. כמו שאמרתי, לפי התורה אסור היה לשרוף את הבית הזה. אסור להרוג ערבי בגלל שהוא ערבי. תשמעו טוב. אסור להרוג ערבי בגלל שהוא ערבי. אבל בינתיים רצה עכשיו הודעה בכל הארץ מאחד החיילים שהשתתף שם בשכונה הזאת, איפה שנשרף הבית, שבכלל לא יהודים שרפו את הבית הזה. מי ששרף את הבית הזה, ככה טוענים, צריכים לברר אם זה נכון או לא, כי שמועות כל אחד יכול להמציא. מי ששרף את הבית הזה, זה ערבי שהוא מתחרה של האבא של התינוק הזה, שהם מתחרים בעסקים, הוא שרף לו את זה בעניינים פליליים בכלל, וכתב שם בעברית כדי להפליל את היהודים. ממילא כבר גמרו את כל היהודים, כל העולם שואג ונובח, הנשיא כבר מתבייש להיות שייך לעם, וכל השמאלנים חוגגים ומעבירים חוקים נגד ימנים ונגד כל מיני כהניסטים למיניהם, ובסוף עוד התברר שבכלל יהודים לא עשו את זה. אם יהודים כן עשו את זה, אמרתי אין היתר מן התורה, זה לא הדרך. אמרתי אין שום היתר לרצוח אף גוי בגלל שהוא גוי, אלא אם כן הוא בזמן התקפה עליך, אם זה בזמן מלחמה או שהוא נכנס אליך לבית לתקוף, אז יש לך היתר. אבל זה גם יהודי יש לך היתר, לא רק גוי. שמישהו בא להתקיף אותך מותר, הבא להורגך השכם להורגו. תשאלו, אז למה מעלילים על היהודים? אם יודעים שזה ערבי שרף את הבית, אז למה נותנים ככה לכל הממשלה ולמשטרה כולם ככה להאשים את היהודי? התשובה היא, עכשיו שכביכול יש ממשלת ימין, יושבים ימנים בשלטון, אין לשמאל את הכוח לפעול נגד פעילי הימין כמו שהם עשו בזמן שהם היו בשלטון. מה עשו השמאל? מיד קפצו על הזה כמוצא שלל רב, מעלילים כמובן על היהודים, ועכשיו שימו לב, כבר יומיים שלושה הולכים ורוצרים פעיל אחרי פעיל מהימין, נכד של כהנא, כל מיני אחרים, הוציאו נגדם צווי מעצר, צווי הרחקה, הולכים נגד כל מיני עמותות הימין. מה שאין להם כוח מהשלטון, הם עושים מהאופוזיציה, שימו לב. למה? התקשורת משתפת איתם פעולה, בית המשפט הוציא צו איסור פרסום. זאת אומרת, בעוד חודש, שהתברר שבעצם ערבי עשה את זה, כבר הנזק נעשה לימין. הבנתם? כל זה כמובן מבוסס על ההשערה שבאמת ערבי שרף את הבית. מה שלא יהיה, יהודים שמתקיפים ערבים, אפילו מחבלים, אפילו שיודעים עליהם שמחבלים, רוצחים וכו', צריכים לקחת בחשבון שבכל פעם שאתה תלך ותהרוג ערבי רוצח, ימותו לפחות 10-20 יהודים בגלל זה. אין אצל הערבים לשתוק על עניינים כאלה. תמיד הם בסוף נוקמים. אצלם התרבות מבוססת על נקמה. נקמה בינם לבין עצמם, נקמה בין שכנים, נקמה בין... כל הזמן הם נוקמים. אין אצלם לעולם מכילה. אין כזה דבר שאתה תשרוף להם תינוקת והם ישבו וישתקו. הם יעשו פעולת נקמה במוקדם מאוחר. עכשיו, פעולת נקמה, במקרה הכי טוב, יארגו לך אחד. במקרה הגרוע יכולים להרוג 100. יכולים למוטט איזה בניין, לשים איזה פצצה, לשרוף אוטובוס. מה אתה מרוויח בזה?
יש לך 1.8 מיליארד מוסלמים, הרקת 100, מה זה הועיל לך? היהודים לא תופסים, אין פתרון, אתה לא יכול ללכת להרוג את כל הערבים, אפילו שרובם שונאי ישראל, אין לך לדבר הזה פתרון. תהרוג מוחמד אחד, נולדו 700 באותה דקה. באותה דקה נולדו 700. אז עכשיו יש 701 או 700, זה משנה משהו? אתה לא רואה שהקדוש ברוך הוא בירך את ישמעאל, שהוא ממלא לך את כל העולם ומשתלט על העולם לקראת ביאת משיח? אז אם יהיו 1.8 מיליארד או 1.9 מיליארד, זה ישנה משהו ביום ביאת משיח? מה זה ישנה? הכוח כבר בידם, כמו שהגמרא והזוהר דיברו שהם ישלטו בעולם 9 חודשים לפני הסוף. לא נוכל למנוע את זה בשום דרך שהיא, אלא אך ורק על ידי שכל עם ישראל יחזרו בתשובה, או לפחות רובו. אם רוב עם ישראל יהיו שומרי שבת, שומרי מצוות, בעלי אמונה, לומדי תורה, ישפרו את המידות, יפסיקו עם הלשון הרע באינטרנט, הבחורות יתחילו להתלבש ברחובות וכולי, אז יהיה מהפך רציני מאוד. כל עוד זה לא קורה, הישמעאלים מתגברים עלינו ואין לנו מה לעשות. והיו עיניך רואות והיית משוגע ממראה עיניך. ככה כתוב בתורה, תסתכלו בפרשת בחוקותיי. ממילא רציתי לדבר כמה מילים על פרשת עקב. בשבוע שעבר דיברנו על משה רבנו והתחנן אל השם. 515 תפילות התפלל משה בתחנונים, זעזע את שערי הרקיע, עד שהקדוש ברוך הוא נאלץ לסתום את פיו. ככה, ממש ככה, פשוטו כמשמעו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. מה זה רב לך? יש לך מספיק. כמו, איך אומרים? אל תנדנד, די. ניסית, אתה רואה שלא הולך, שקט, מספיק. יש הרבה פעמים אנשים שולחים לרב הודעה, לא עונה להם. שולחים עוד הודעה, לא עונה. עוד הודעה, לא עונה. תפסיק. אם לא עונה לך, יש סיבה, לא רוצה לענות לך, תשתוק ותלך. כמה פעמים אתה שואל? מה, אתה לא רואה שהוא לא מעוניין לדבר איתך בנושא הזה? עוד ועוד ועוד 50 פעם. הוא בא אליו אחרי השיעור, כבוד הרב, אני צריך לדבר איתך, אבל יש לו דברים אחרים בראש עכשיו. לא עכשיו, פעם הבאה. כבוד הרב, זה חשוב מאוד. לא עכשיו. רק 2 דקות, לא עכשיו. חושבים שזה שוק הקרמל. להבדיל מהאנשים האלה, שלא כולם יש להם טקט, משה רבנו היה לו הרבה טקט, ויראת שמיים וקדושה. על מה הוא בכה? על זה שהפסיד 100 דולר? בדרך כלל, כל הרב זה דחוף, דחוף זה תמיד שטויות. בדרך כלל זה תמיד שטויות, 100% מהפעמים, כמעט 100% זה שטויות. סתם דברים שבכלל לא דחופים. סתם שטויות, כבוד הרב זה ככה, כבוד הרב הוא עשה ככה, מה אתה אומר, עבודה, זה דברים שהם, איך אומרים, בדיל ויעבור. משה רבנו נלחם על חייו, רוצה להיכנס לארץ הקודש. הוא 40 שנה תרח בשביל הרגע הזה. אחרי 40 שנה, כשבחור הוא אמר לו, לא תכנס. החלום שלו נגוז, אז הוא יודע מה כוח התפילה. התחיל להתפלל, מתפלל, הוא רואה שבכל הפעמים הקודמות הוא התפלל עבור עם ישראל, תמיד עזר. דווקא בבעיה שלו, לא עוזר. כמו שנאמר בגמרא, אין אדם פודה עצמו מבית האסורים. אתה צריך מישהו מבחוץ שיציל אותך. אתה בתוך בית האסורים, אין לך את הכוח לגאול את עצמך. הרבה פעמים אתה רואה רבנים גדולים, קדושים, הם נתנו ברכה למישהו חולה, והוא עברי נגד כל הסיכויים. ובסוף להם יש איזו מחלה והם נפטרים. למה הוא לא הציל את עצמו עם אותה ברכה? הוא התפלל על החולים והם ניצלו. למה את עצמו הוא לא הציל? אין האדם פודה עצמו מבית האסורים. כמו שיש כלל, אין נביא בעירו, אבל בערים אחרות הוא נביא ומעלה, כי חכם עדיף מנביא. מה הכוונה אין נביא בעירו? בעיר שגדלת אתה בא לעשות עלינו דאווינים. גדלת איתנו פה, מה עכשיו נהיית לנו הנביא, אומר לנו שימו דבר השם. במקומות אחרים לא מכירים אותך, אתה לא גדלת איתם בשכונה. בסדר, עושים לך כבוד, כי אתה נציג השם, אבל פה איתנו בינינו, גנלנו בשכונה, היינו צועקים לך, איציק, תרים כדור, איציק, לך תרים קרן, נהיית לנו עכשיו בעל תשובה, גידלת זקן, פאות, למדת תורה, נהיית חכם, אתה בא לתת לנו פה דרשות בשכונה, וקצת קשה לאנשים לקבל את זה, כן? טוב, נחזור לעניין. אז משה התחנן, התחנן, בסוף השם אמר לו, רב לך, למה המלאכים היו רועדים? התפילה שלו.
והנה אנחנו נכנסים מיד לפרשת עקב, והיה עקב תשמעון. רש"י אומר, אלה מצוות הקלות שאדם דש בעקביו. העקב של האדם, שהוא הולך ברחוב, בעצם כל משקל הגוף עומד על העקב. תוציא את העקב של האדם, הוא לא יכול לעמוד. העקב זה הבסיס, מחזיק את כל הגוף. העקב זה גם החלק היחיד בגוף שאין לו כמעט רגש. אתה תיגע בעקב, תראה, אתה לא מרגיש כלום. כל מקום אחר שתיגע, אתה מיד מרגיש גירוי. בעקב כמעט אין רגש. הוא חסר רגש כמעט, והוא החלק כביכול הכי נחות בגוף. הכי נחות בגוף. הראש זה הדבר הכי חשוב, יורדים עד לתחתית. אלה מצוות שאדם כביכול דורך עליהם ומזלזל בהם. כגון מה, הגמרא שואלת, כגון מה? למשל תפילה. כתוב בגמרא במסכת ברכות, כרום זולות לבני האדם. דברים שהם ברומו של עולם, רק בני האדם מזלזלים בהם. תפילה, כמה פעמים התפללתי כבוד הרב, שום דבר לא עוזר. 100 פעמים התפללת, אם היית מתפלל פעם אחת כמו שצריך, מיד היית נושה. 100 פעמים אתה סתם מתפלל, אתה מדקלם והראש שלך בכלל במקום אחר. הלב שלך מת, דמעה אחת לא ירדה לך. אין לך באמת כאב שמצבך הוא כזה, שאתה רווק או שאין לך פרנסה, או שאתה לא מצליח בלימודים, או כל מיני בעיות שיש לבני האדם. אתה לא ממש בוכה על מצבך. כי כתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו, הוא באמת. מה זאת אומרת? מה, אפשר לקרוא למישהו בשקר? איך אפשר לקרוא? מה זה יקראו באמת? יקראו באמת, הכוונה דברים היוצאים מן הלב. זה יצא ממש מהלב, לא מן השפה אל החוץ. מן השפה אפשר להעמיד פנים. יודעים מיד שאדם מדבר אם הדברים יוצאים מן הלב או לא. אמרתי לכם פעם, החפץ חיים בא לאיזה קיסר פולני שם, בכלל החפץ חיים לא ידע פולנית. הוא דיבר יידיש. הוא רצה לשכנע אותו לבטל את הגזרה על המס שהוא הטיל על העם. הביאו מתורגמן, החפץ חיים דיבר כמה דקות עם דמעות וכל הגוף שלו רעד. הקיסר אמר, תגיד לרב שהגזרה מבוטלת. המתורגמן אמר, אני עוד לא תרגמתי מילה, איך כבודו מבין מה הוא אמר? הוא אומר, אני לא צריך להבין, זה שפה בינלאומית, דברים שיוצאים מן הלב, זה כבר נכנס מלב אל לב, הגוי אמר. אני כבר הבנתי על מה הוא מדבר, וראיתי את הכאב, אני חוזר בי. לא היה צריך תרגום, למה? דברים היוצאים מן הלב נכנסים, כולנו יודעים מה זה. אפילו אתה הולך, תלך לבית משפט, תראה מישהו בוכה, וזה, אתה לא מבין מה הוא אומר. הוא בוכה, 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 הבנת את המסר כבר. עכשיו זה זמן לרחמים. תמיד בכי משפיע על בני אדם, גם אצל השופטים הכי קשוחים, במשהו זה משפיע. אפילו שהם רגילים כל יום בוכים אצלם, תחבר אותם למכונת אמת ותראה במשהו זה השפיע עליהם. אם נתן לו 20 שנות מאסר, זה רק בגלל שהוא בכה. אם הוא לא היה בוכה, הוא היה מקבל 22 שנה. עוד שנתיים הוא ישב בגלל שלא הוריד דמעה אחת. שנתיים של איסורי מוות. טוב, נחזור לעניין. אז מדובר כאן על מצוות שאדם כביכול דש בעקבו. והיה עקב תשמעון אל המשפטים האלה. התורה אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם אתם תשמעו בקולי, שומעים? ושמרתם ועשיתם אותם. מה זה ושמרתם? שמרתם זה מצוות לא תעשה, להישמר, לא לעשות עבירות. ועשיתם אותם זה מצוות עשה. מיד כתוב אחרי זה בהמשך פה בפרשה, והסיר השם ממך כל חולי. יש הרבה יפי נפש, איך הרב אומר שמי שחוטא מקבל מחלות? מאיפה לך? מה, אתה הנציג של הקדוש ברוך הוא? מי מינה אותך לדוברו של הקדוש ברוך הוא? אותם כסילים לא יודעים שאף רב לא מתיימר להיות דובר של הקדוש ברוך הוא. פשוט מאוד, הוא קורא מה כתוב בתורה והוא מעביר את זה אל העם, פשוטו כמשמעו, בלי להיות נביא, בלי לשחק אותה נביא ובלי לעשות מעצמו הדובר של הקדוש ברוך הוא. כל פלגמט שיקרא כמה פסוקים בתורה, לא יהיה לו שום ספק שכל המחלות בחיים באות מעבירות, חוץ מהתקררות. בכל כלל יש יוצא מן הכלל,
מי שמתקרר זה בגלל שלא התלבש מספיק חם. הוא השם. זה לא היה מתוכנן משמיים, הוא הביא את זה על עצמו. כל שאר המחלות, אך ורק מהקדוש ברוך הוא, בעקבות מעשים שעשית שלא מוצאים חן בעיני הקדוש ברוך הוא. איפה זה כתוב? הרי מיד ישאלו כולם, איפה זה כתוב? הנה אני אראה לכם איפה זה כתוב. והסיר השם ממך כל חולי. מי יכול להסיר את החולי? השם. נכון שהוא משתמש ברופאים ובתרופות ובניתוחים, אבל בפועל, אם הוא לא רוצה, לא יעזור אלף ניתוחים. מה השאלה בכלל? ומה כתוב בהמשך? הקדוש ברוך הוא ממשיך ואומר, שימו לב, וברך פרי בטניך. לא רק שאני אסיר ממך את המחלות, אני אברך את הילודה. 15% מהזוגות בעם ישראל עקרים. אף על פי שיש שם טיפולים ומצאו כל מיני שיטות לעזור לעקרים ולעקרות, עדיין רוב הטיפולים נכשלים, תדעו לכם את זה. יש הרבה עוגמת נפש כרוך בזה. גם אם בסוף נפקדת בבן או בת, זה לא עולה חלק. קודם כל זה עולה הון תואפות. זה כאבים קשים, זה הרבה זמן ועוגמת נפש והפסד עבודה, לחץ נפשי, כישלון אחד, כישלון שני, יש נשים שמתמוטטות אחרי הכישלון השני. כבר לא מוכנות לבוא לפעם שלישית. אני כל יום מקבל אימיילים מאנשים כאלה. אין כמעט שבוע שאני לא מקבל שאלות בנושאים האלה. טיפולים פה, טיפולים פה, טיפולים בארץ, איפה כדאי, מה כדאי, אשתי נשברה, כבר עברה טיפולים, זה כאבים נוראים, אין לנו כסף, מה כדאי לעשות, למכור את הבית. מה לא עושים בשביל שיהיה לך ילדים? לצערי הרב, לפעמים האדם עורק את עצמו שיהיה לו ילדים, בסוף נולד לו איזה המן קטן, אפיקורס רשע, כפוי טובה, שונא השם, שנלחם בעם ישראל ותומך בחמאס ובערבים ובכל השמאלנים ובמצעדים המתועבים. כזה ילד רצית שיבוא לעולם? מסכנים, חלק מאלה שעומדים במצעד המתועב בזה, הסבות שלהם היו רבנים בתימן או בפולין, רבנים גדולים, קדושים, ויצאו להם נכדים כאלה חלאות המין האנושי, שלא רק שהם חולי נפש במקום להתחבא בארון כמו שהם היו אמורים, הם עוד מנפנפים בסטייה ובתואבות שלהם בכל העולם ומתגאים בזה. קוראים לזה מצעד הגאווה. אוי לגאווה כזאת ועבדנו. וראשי העם שותים, למשל פרס, הנשיא לשעבר, בשנת 2005 הוא דיבר בתקיפות נגד מצעד התואבה, והיה נגד. אתמול הוא עמד בצביעות שלו ושיבח אותם ואמר שכל מי שמדבר נגדם הוא רשע, ואין לו מקום במדינת ישראל. מה לא עושים בשביל הפוליטיקה ובשביל הכבוד? הוא מנהיג בבונים החופשיים, זה ארגון שהורס את כל המדינה לאט לאט. הבונים החופשיים. זו פעם ראשונה שאני שומע, מה זה בונים חופשיים? צריך לבדוק, מה זה הבונים. שם ירחם עלינו, כל הפוליטיקאים הצבועים למיניהם. טוב, אז אומר הקדוש ברוך הוא, וברך פרי בטניך. לא רק שיוולדו בלי עיכובים וכו' ובלי עקרות, אלא יוולדו בריאים. אתם יודעים כמה ילודה יש עם ילדים עם כל מיני מחלות ופגעים במוח ואוטיזם וכל מיני בעיות כאלה למיניהם. אז זאת אומרת, יש בחור אומר לך, אם לא תעשו עבירות, אם תשמעו ועציתם את מצוותיי, אני אברך את הילודה. ולא רק זה גם, יש כאן השלמה של שני ברכות שמשלימות זו את זו. אם תגיד לאדם, ניתן לך 100 מיליון דולר, אבל לא יהיה לך לעולם ילדים, בזמן שהוא בן 20, עומד להתחתן. או ניתן לך כמה ילדים שתרצה, אבל תמיד תהיה תפרן גמור, לא יהיה לך מה לאכול, תמיד קבץ נדבות. יגיד לך, לא רוצה לא זה ולא זה. אבל אם תגיד לו, טוב, ניתן לך כסף, תתפרנס בכבוד, לא תהיה עשיר, תתפרנס בכבוד, ויהיו לך כמה ילדים שתרצה. מיד הוא יבחר את האפשרות השלישית. יגיד לו איזה שוטה, טיפש, הציעו לך להיות ביל גייטס. מה העדפת להיות נהג מונית? בקושי מרוויח 2,000 דולר בחודש. אומר, טיפש, מה שווה להיות ביל גייטס בלי ילדים? הבנתם? במילא הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני גם יברך את לחמך ואת ממך, זה ברכה אחת שכתובה פה, בזכות שנשמור במצוות. זאת אומרת, ברכת הפרנסה, לא יחסר כלום. וגם יברך את פרי בטניך.
אז זה משלים זה את זה. שני הברכות, אדם צריך את שני הברכות, אחת לבד לא מספיקה. הבנתם? דבר נוסף, כי תאמר בלבבך, עכשיו אתה בא להיכנס לארץ, איך אני אכבוש שבעה עמים? יושבים פה עם צבא כבד, סוסים, מרכבות, קשתים, כל מיני חיילים עם כידונים ופלדות ככה בכל הגוף וכסדות. איך אנחנו נלחם בהם? באנו ממצרים עם תינוקות בידיים וקצת כמה חמורים. איך נצא למלחמה נגד צבא כזה? אומרת התורה, כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני. איך אוכל להורישם? איך אני יכול לרשת אותם? אין סיכוי בכלל. נגד כל הסיכויים, מה? לא תירא מהם. אין לך מה לפחד. אם אתה חושב שאתה מנצח במלחמות, תפחד, חביבי. בזכות החוצפה שלך אתה תפסיד. אבל אם אתה משליך הכל עליי וסומך עליי, בטח שאני אלחם בשבילך. הרי הבטחתי לך את הארץ, לא? מה אתה דואג? מתי אנחנו מפסידים במלחמות שסומכים רק על צהל? אם היינו סומכים על השם קודם ואחר כך על צהל גם כן, כי צהל סוף כל סוף זה הכלי שהשם משתמש בו, אז תמיד היינו מנצחים. כמובן שגם העבירות משפיעות, שעושים הרבה עבירות השם ירחם. במלחמת ששת הימים רעדנו את כל צבאות ערב נגדנו עם עזרת הרוסים. הרוסים הטיסו להם את המיגים, טייסים רוסים, מה היה לנו? קושי כפיר, פנטומים, כלום לא היה, לא F-16, לא F-15, שום דבר לא היה. היה כפיר, מטוס שמכרו אותו לאפריקאים, פסי הפרימיטיביות. היה להם מיגים מתקדמים, בלי סוף צצות, טילים, מיליון חיילים. איזה סיכוי היה לנו במלחמת ששת הימים? כולם כמעט אז היו מסורתיים בארץ לפני 40 שנה. אבל אני הייתי ילד אז, אני יודע מה היה הדעה הרווחת בציבור. אף על פי שהרוב לא היו דתיים. אבל היה כבוד לחגים, שבת היה כבוד, קידוש עשו רוב האנשים, הרבה היה להם הורים או סבות שעדיין חיים, כולם דתיים. היה מציאות כזאת. אז ממילא כולם צעקו להשם, צפירות בכל הארץ, מלחמה. אנשים רעדו, התפללו, כולם לקדוש ברוך הוא, סמכו על השם, כי ידעו על הצבא, אין מה לסמוך. אין סיכוי לצבא בדרך הטבע. ממילא סמכו על השם, נעשה לנו נס שלא נעשה אי פעם בהיסטוריה. שישה ימים מחצנו את כל הערבים, הרסנו להם את כל הצבא שלהם, של כולם. עד היום פה בבתי ספר ללימוד מלחמות, פה באמריקה, מדלגים על מלחמת ששת הימים. שאל אותם אחד הרמטכ"לים, איך אתם לא מזכירים מילה על מלחמת ששת הימים? אמרו לו, אדוני הרמטכ"ל, פה מלמדים מלחמה בגדר הטבע, לא מלחמה ניסית שבורא עולם נלחם בשביל העם שלו. שומעים מה אמרו לו הגויים? מה נלמד? ששת הימים? שהכל היה נס אחד גדול? אם נלמד ככה, אלה יצאו מפה, כולם ימותו תוך יום. צריכים ללמד מה באמת קורה במלחמות, לא ניסים שבורא עולם עושה. ואז האופוריה עלתה לנו לראש, התקיים בנו הפסוק, ישמר לך ופן תשכח את מה שראו עיניך, פן תאמר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. שברוך הוא הזהיר אותנו, אל תהיה גאפתן, אל תהיה שענן, תפסיק לקחת לעצמך כל הזמן קרדיט, מספיק עם ההצגה הזאת. תודה למי שבאמת ניצח לך את המלחמה, הרי נאמר במפורש, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. כיוון שהיו שעננים, הגיעו ידיעות שהערבים עומדים להתקיף. כולם היו באופוריה, איזה להתקיף, גמרנו את הערבים ל-40 שנה. הם לא יעיזו להתעסק איתנו. עכשיו עם כזה צבא כמו שיש לנו, מי יעיז להתקיף? 5 שנים לאחר מכן תפסו אותנו עם המכנס על הרצפה, התקיפו אותנו אלפי הרוגים, היינו שעתיים מחורבן עם ישראל, שעתיים. משה דיין היה שר הביטחון אז, אמר בישיבות הקבינט, אין לנו מה לעשות, אנחנו עבודים, חורבן בית שלישי. העמידו כבר פצצות אטום על המטוסים. לא היה חסר שמי יודע איך העולם היה נראה. ואז פתאום נשמעה צעקה בקשר, כולם לעצור, הצבא המצרי היה שועט לכיוון תל אביב כבר. עוד שעה, שעתיים, היום מגיעים לתל אביב, יושבים לשתות קפה בדיזינגוף.
כולם בבתי כנסת. אין כמו היום אינטרנט, טקסטים, טלפונים, לא היה טלפון נייד. לא, בקושי, על כל בית עשירי בקושי היה טלפון רוטורי. רוטור, לא היה אנשים טלפון. טלוויזיות כולם היו קבועות, לא כמו היום מדליקים ביום כיפור, עושים מסיבות. כן? אז הכל היה קבוי, לא היה תקשורת, לא היה להתקשר למפקדים, לא היה כלום. תפסו אותה, אני לא אשכח את זה, אני זוכר הייתי ילד, מה? אני אומר לכם את זה, זה היה נורא והיום. בקיצור, מה יצא פה מכל זה? שאוטוטו גמרו אותנו, פתאום איזה מצרי חצק לעצור. לא יכול להיות שהיהודים כאלה מטומטמים. לא השאירו צבא, לא כוננות, לא יכול להיות. הם נותנים לנו להיכנס, והם כנראה עומדים להקיף אותנו מסביב, ועד אם חצו אותנו פה במרחץ דמים, לסגת! יש מצרי אחר שראינו אותו אחרי המלחמה, מפקד אחר, תבדקו את הדברים האלה. אמר, פתאום ראינו ים, ים של מלאכים. הסתכלנו ככה, דמויות ככה מלאכים, אמרנו, מה הולך פה? נעצרנו מרוב פחד, מצרי ערבי. דברים שאין להם הסברים. השם הציל אותנו. היינו עבודים כבר, היינו על הקרשים. איכשהו יצאנו בשן ועין, אמנם ספגנו עבדות קשות. מאז את כל המלחמות הפסדנו. שלום הגליל, מלחמת לבנון השנייה, חיזבאללה, עוד פעם חיזבאללה, חמאס, חמאס פעם שנייה, כל המבצעים, בכולם הפסדנו. לא רק בשטח הפסדנו קרבות פנים בפנים, גם במישור הפוליטי אנחנו מפסידים כל הזמן. כל ההישגים הצבאיים מיד נמוגים איך שנגמרה המלחמה. כלום לא השגנו, גם ששת הימים. אחרי ששת הימים קראו לערבים, בואו ערבים יקרים, תחזרו לאדמות שלכם. למה ברחתם? אנחנו לא אויב אכזר, ניתן לכם שוויון זכויות, אפילו תעודת זהות ישראלית, בבקשה תחזרו. הם ברחו כולם, התחננו אליהם לחזור. שמעתם שאין תורה, איזה עם, איזה מנהיגים חסרי שכל. לא רק זה, המסגד, שכל הצרות שלנו היום מהמסגד הזה שלהם, שעומד בתוך בית המקדש, הם הרי ברחו כולם. החזירו אותם חזרה למסגד, במקום לסגור את זה ולהפוך את זה לשטח ישראלי. החזירו אותם חזרה למסגד, פחדו מה יגיד העולם. אם היה ביטחון בהשם, המצב שלנו היה פי מיליון יותר טוב. אין, זה הבעיה, אין אמונה, אין ביטחון. הכופרים, הערב רב, השמאלנים אוכלים אותנו מבפנים. שלא תחשבו שהם לא עושים נזק. הם מחלחלים, זה כמו תולעת שהיא נותנת עוד נגיסה ועוד ועוד, בסוף עושה חור בעץ. תולעים עושים חורים בעצים של 4 מטר רוחב. איך הם עושים? זה תהליך. שמאלנים האלה מחלחלים ומרכיבים אותנו מבפנים כבר 50 שנה, כל הערב רב הזה. מעניין איך השמאלנים, כל פעם שהערבי עושה פעולת טרור, מיד באים להגנתו, מבינים אותו. זה מחיר הכיבוש. התנגדות לגיטימית. אבל שחרדי עשה פעולת טרור, אף אחד לא מצא שום מילה להגנתו. לא מבינים אותו, לא מבינים מאיפה הוא בא, לא מבינים את המצוקה שלו מזה שכבשו כל המתואבים את ירושלים, עיר הקודש. אף אחד לא ניסה להבין לליבו. לא אמרתי שיצדיקו אותו. לא אמרתי שיגידו, שליסל, ישר כוח, עשית את מה שאתה מחויב לעשות. לא אמרתי שיגידו ככה. אבל היו יכולים לכתוב, לפחות השמאלנים, אמנם אנחנו מוקיעים את הרצח ואת מעשיו, אבל אנחנו יכולים בהחלט להבין מה גרם לו לפעול בצורה כזאת מטורפת. העבירו אותו על דעתו. אדם שהוא עבד השם, שמאמין בהשם, שכל החיים שלו הוא שונא תועבה, והמתועבים באים אצלו בחצר של הבית לנפנף בתועבה שלהם בכוח יום יום כל שנה, ממילא מאבד את השפיות שלו בסוף. אין בזה ספק בכלל. אבל אף אחד לא ניסה להבין אותו. את הרוצחים של הילדים תמיד הם מבינים, השמאלנים. אבל את שליסל אחד לא ניסה להבין. ואחד מהם לא אמר, תראה, סוף כל סוף, 30 שנה, 20 שנה עושים פה מצעדי תועבה, רק חרדי אחד תקף, שליסל. פעם ראשונה, שליסל פעם שנייה. אף חרדי לא תקף.
אז מגיע לחרדים תעודת הצטיינות, שהם אזרחים טובים, הנה תראה, הם לא אלימים. מה קרה? האחד שתקף, שחטו את כולם. שבוע ימים שוחטים את כל החרדים. הבנתם? אבל אל תדאגו, זה סימן טוב. למה? ביום שיפסיקו לנגח את החרדים, סימן שהחרדים הגיעו לשפל המדרגה. כל עוד מנגחים את החרדים יותר מהחילונים, סימן שמצפים מהם להיות אנשים יותר טובים. הבנת? שהחילוני שם מודעה בעיתון, הוא לא יכתוב על גנב חילוני. את מי זה מעניין? גנב חילוני, גנב 100,000 דולר, נו. זה לא מעניין, זה קורה כל דקה. אבל שחרדי גנב, מיד זה כותרת ראשית. למה? ממך מצפים לו להיות גנב. מה אתה יפה נפש? מה אתה צבוע? אתה בא ונותן לנו דרשות על התורה, לחזור בתשובה, ובסוף אתה יותר גרוע מאיתנו? והאמת, צודקים. כואב להגיד, אבל צודקים. האמת היא מעל הכל. אנחנו אסור לנו להיות פוליטיקאים, רבותיי. אתה שונא מחבלים, אסור לך ללכת להרוג ערבים. אין היתר. אתה שונא את כל המתואבים האלה, אין לך היתר לרצוח אותם. אין מה לעשות, אין סנדרין. תשאיר את זה בידי השם. אין מה לעשות, מה שאתה רוצה לעשות. ומה שאתה חושב שזה נכון לעשות, תמיד צריך לקבל את אישור התורה ופוסקי ההלכה. אין היתר מן הרבנים הראשיים, אין היתר לפעול. אסור לנו להיות כל אחד עושה מה שבא לו, מה שהרגשות שלו אומרים. ממילא הקדוש ברוך הוא כותב לך פה, כל מדווי מצרים, הרעים אשר ידעת לא ישימם בך, השם לא יביא עליך את המחלות והצרות שהיה במצרים. ונתנם בכל שונאיך, מרוויחים כאן שני ציפורים באבן אחת. לא רק שמוציאים ממך את כל המחלות, למי שולחים את זה? לחמאס ולחיזבאללה. הבנתם? ולארדואן. לאלה שולחים את זה. זאת אומרת, לא רק שאתה ניצל, לקחו ממך עכשיו את הסרטן, יכולים... הקדוש ברוך הוא מחסל את המחלה. לא, אני לא מחסל אותה, היא נשארת. היא פשוט תעביר לרוצח הזה מהחמאס. זאת אומרת, הרווחת שניים. גם חייך ניצלו, הוא הבן שלך, גם עבר לזה שבדרך להרוג אותך. זה פסוקים מפורשים. אני לא כתבתי את התורה. אי אפשר להתווכח עם מה שכתוב. זה מה שכתוב, זה אמת לאמיתה. יש לך שאלות אם התורה אמת או לא, תבוא נשב שעה. עכשיו יש לי עימות שיצא בארץ עכשיו עם תרגום לעברית היום, עם המעצר אופנה ברמי, שהיה לי פה לפני כמה חודשים. מתורגם לעברית, בזכות דינה וביתה, שהם תרחו, ועוד אחד צדיק, אשר מלמד, שישב ימים ולילות עם אשתו, ועשו את כל העבודה. חודשים של עבודה זה לקח. התחלנו כמה זמן, לפני כמה זמן, 8 חודשים בערך. נכון? מאז שזה היה. 7-8 חודשים עבודה. המון, זה כמעט 3 שעות עבודה, שתרגם כל משפט, ואחר כך להכניס את זה לפי דקות. זה לא סרט ממוצע של 40-50 דקות, זה כמו 4 סרטים. היו גם עיכובים, כמובן, כל דבר שאמור להחזיר יהודים בתשובה, השטן נלחם בו בכל דרך. גם הסרט שהוצאתי, תכלית החיים באנגלית, לא היה כזה דבר. 6 חודשים של עיכובים, לא יודע מאיפה הם באו. למה? כל דבר שהשטן רועד ממנו, יש מלחמת חורמה למנוע ממנו לצאת. דברים שלא השפיעו כלום, צ'יק צ'ק יצאו חלק. דברים שעשו מהפכות, יצאו בלידה קשה. חבלי משיח, משיח בא מתוך צער. חבלי לידה. 3 מתנות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, וכולם לא נתנם אלא על ידי איסורים. דבר טוב בא אך ורק על ידי איסורים. שאחר כך תאריך את מה שקיבלת. מה הם? ארץ ישראל. כמה צרות בשביל לקבל את ארץ ישראל, כמה לשמור עליה, ליישב אותה, לחיות בתוכה. אפילו יהודי עושה עלייה 2 ייסורי מוות עד שמתרגל, בירוקרטיה, שלטונות, המועצה ובדירה וכל, ולמצוא עבודה ופרנסה ולהכניס את הילדים לישיבות. 7 מדורי גיהנום בעולם הזה. ארץ ישראל נקנית בייסורים, לא בחלק. מה עוד? התורה. אתה יכול להיות תלמיד חכם בלי להרוג את עצמך 40-50 שנה, כל יום מהבוקר עד הלילה, בייסורים, בחום, בקור, בעוני, בעושר, שאתה בריא, כשאתה חולה, נשוי, רווק, אין נפקמינה.
ממית את עצמו באוהלה של תורה. בלי זה, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, וחיי צער אתה חי. בלי זה איך תהיה? מה, תשב עם סיגר במסגן על קורסה מאור, ותלמד על מסך של מחשב? מה, אתה חושב שתהיה תלמיד חכם? איך תהיה תלמיד חכם? אתה רוצה עכשיו סטייקים, ורוצה סושי, ויש לך דרישות, ורוצה לטוס בפרס קלאס, וכובע של 300 דולר. איך תהיה תלמיד חכם? אתה חי בדמיונות. אי אפשר לקנות קניין על התורה, אלא אם כן היה לך אלפים של שעות של איסורים. אלפים. כאבים, כאבי גב, העיניים צורבות, ימים ולילות, חוסר שינה, מיק וקרח בבוקר, תפילות, בחיות, תחנונים להשם, שיפתח לך את השכל. מה זה? כל דבר צריך לחזור עשרות פעמים כדי שזה יצרב לך טוב טוב בראש. מה זה, קטנה, אוניברסיטה? מה זה פה? הפקולטה למשפטים, 4 שעות ביום והולכים לים? מה זה פה השטויות האלו? הבנתם? אז הקדוש ברוך הוא אומר לך, תורה, ארץ ישראל ומשיח. שלושת העולם הבא, זה משיח ועולם הבא, זה הולך ביחד. עולם הבא, להגיע לעולם הבא, עובר דרך חבלי משיח, עד שהגאולה ועד שיבוא תחיית המתים, ועד שנגיע לעולם הנצח, לתקן עולם מלכות שדי, הרבה הרבה איסורים עוברים בנהר, עד שנגיע ליום הזה. ונסיים בדבר אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, כי תאמר בלבבך, אומר ככה, תדע לך, אתה מפחד מהגויים, לא תירא מהם, ונשל השם אלוקיך את הגויים האלה מפניך מעט מעט, לא תוכל כלותם מהר, פן תרבה עליך חיית השדה. זה אחד הפסוקים הכי מוזרים בתורה. הכי מוזרים. יש כאן סתירה מיני ובה. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תפחד, אני שומר עליך, אני אציל אותך, לא תירא מהם. בסוף אומר לך, תראה, אתה לא יכול לחסל אותם במכה. זה 7 עמים עם צבא כבד. לאט לאט תחסל אותם. כמה שנים לקח לכבוש את הארץ? מי יודע? ליהושע בן נון וצבאו. 7 שנים לקח לכבוש את הארץ ועוד 7 שנים לחלק אותה לשבטים. 7 שנים לכבוש את הארץ. 7 שנים מלחמה. מה קרה פה? מה, השם יש לו איזה מגבלות? הוא רק יכול עד לכאן, אבל לא עד לכאן? איך אומרים? בנה אחד היה נותן להם, מעיף אותם ליפן. מה עכשיו צריך 7 שנים להילחם, להזיח, חצווה קשת, חרבות? מה צריך את כל זה? נתת מתנה, תן אותה בקופסה יפה, מכובדת. מה אתה נותן לי עכשיו 7 שנים לירוק דם? ולא רק זה גם. בסדר, 7 שנים, נו, בסדר. תגיד, כפרת אבונות. מה עכשיו שייך, פן תרבה עליך חיית השדה? אם תהרוג אותם במכה, יהיו כאן כל כך הרבה חיות, שואלים, זאבים, נמרים, כלבים, לא תוכל להשתלט עליהם. יעשו לך סקנדל פה. מה, אני לא מבין. אני נלחם נגד רוסיה, ארצות הברית, סין, יפן, גרמניה, אנגליה וצרפת, ואני לא יכול נגד כלבים וחתולים, ואני יודע מה, זאבים? מה, תגיד נמרים ועריות גם. מה הבעיה? משהו פה לא מובן, לא? שמעו טוב. מה ההבדל בין להרוג בני אדם לבין להרוג בעלי חיים? בן אדם שאתה הורג, או שהגיע לו או שלא הגיע לו. אם הוא רשע, הוא בעצמו רוצח, מגיע לו למות. עכשיו אתה הולך למלחמה. בא מחבל להרוג אותך, יוצא לך ממנהרה איזה חמאסניק, הכנסת לו כדור בין העיניים, מצווה. עשית מצווה מהתורה. שונא ישראל, שוחט תינוקות של עם ישראל. אז אתה מגן על המולדת, מגן על העם שלך, זו מצווה גדולה מאוד, והוא מסכן את חייך וכו'. אבל אם ירית בכלב שלו, סתם היה שם כלב קשור, עשית מצווה? עשית עבירה. אין, מה, איזה יותר היה לך להרוג את הכלב? או חתול, או זאב, לא יודע מה שיש שם. מילא אם תגיד, זה נחש ארסי בא עכשיו להרוג אותך, או מתכוון לכיוונך, בסדר, זה חיוב להרוג אותו גם אם הוא לא שייך למחבל. סכנת חיים. חיות, אני לא אעזור לך להרוג.
כי החיות לא מגיע להם למות, או שכן או שלא, זה חשבונות שמיים, אבל הם לא רשעים. אין חיה רשעית, אין חיה שבראש השנה דנים אותה ואומרים זה רשע, זה צדיק. אין לה בהמות דעה ובינה להיות צדיק או רשע. מותר האדם מן הבהמה העין, מה זה מותר? מלשון יתרון. אין לאדם שום יתרון על הבהמה מלבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה ליתן חשבון לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, היתרון היחיד שלנו על החיות זה שאנחנו יכולים להיות צדיקים או רשעים והם לא. כל שאר הדברים הכל אותו דבר, מבחינה גשמית, מבחינה טבע, כל אותו דבר. הבהמות עולים עלינו בכל היתרונות של הפיזיות. רק הרוחניות זה ההבדל הגדול, שזה הנשמה. ממילא אומר לך הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב שאני נותן לך את ארץ הקודש בגלל שמגיע לך? הסיבה היחידה שאתה מקבל את ארץ הקודש זה בגלל שהגויים פה רשעים גדולים, עובדי עבודה זרה, נואפים, אנשי סדום ועמורה. רק מרשעותם אני נותן לך את הארץ. והסיבה שאתה מקבל את הארץ ולא עם אחר, זה שהם רשעים ואני זורק אותם מארץ הקודש, שזה הארץ שלי, כי לי הארץ, כי לא תימכר הארץ לצמיתות, כי לי הארץ, ככה כתוב. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחריתה. כי ארץ זבת חלב ודבש, יש הרבה פסוקים יפים על ארץ ישראל. ישבו שם שבעה עמים טמאים, עובדי אלילים, מכיסים את השם, מטמאים את הבית של השם. הגיע הזמן לזרוק אותם לכל הרוחות. אבל מי אמר שצריכים לתת את האדמה לעם ישראל? הרי עם ישראל גם היה עם כשעורף. אלא מה הסיבה שקיבלנו את הארץ? רק בזכות אברהם, יצחק ויעקב. כתוב, כי לא מצדקותכם, תכף אני אקרא לכם את הפסוקים, כי השם אלוקיך מביאך אל הארץ הטובה. מה כתוב? ואכלת וסבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך, שזהר לו להיות כפוי טובה. מה הכוונה? שימו לב מה כתוב כאן. כתוב כאן ככה, כשתאמר בלבבך שאינך יכול להוריש את הגויים בדרך הטבע, אלא אם כן רק בעזרת השם, אז באמת אין לך מה לפחד מהגויים האלה. כי השם אלוקיך יכניע את כל אויביך לפניך, כמו שעשה לפרעה למצרים. אולם כל עוד אינך חושב שתוכל להוריש את הגויים בכוחך ובעוצם ידך, כוחי ועוצם ידי וכו', יש לך לירה מהם, כי אינך סומך על ישועת השם, אלא על ישועת בשר ודם. סומך על אובמה. בזמן שהוא חושב שאובמה ואמריקה יצילו אותנו מאיראן, אובמה חותם הסכם באותו זמן עם איראן, שהוא ישמור עליהם מפני התקפה של ישראל נגדם. זה בדיוק המציאות. אומר לך ככה, תשמעו טוב. אומר לך... תשמעו טוב, אומר לך ככה, ארץ טובה, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה. ארץ ישראל אינה חסרה כלום. אומר לך הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, רבותיי, וזה הרבה לא יודעים, אומר להם, תשמעו טוב חביבי, לא מצדקותכם אני מביא אתכם אל הארץ, כי עם כשעורף אתה. ככה פסוק מפורש, משה אומר להם לקראת פטירתו, אלא מרשעותם של הגויים. היית חושב, רגע, אז אין סתירה. תגיד שזה בגלל שהגויים היו רשעים, ותגיד שעם ישראל היו צדיקים, וממילא זה כמו כפפה על היד. אלה נזרקים ואלה נכנסים. נכון או לא? לא, מדגיש לך דווקא, תדע לך. אם הם לא היו רשעים, לא היית נכנס לארץ. שני סיבות גרמו שתיכנס לארץ. אחת זה שהם רשעים והגיע להם לזרק מהארץ, כי הארץ הקיעה אותם. ושניים זה שהשבעתי לאברהם וליצחק ויעקב לזרם אתן את הארץ. אם לא שני הסיבות האלה, לא היית לעולם נכנס לארץ. כי העם כשעורף אתה, מה השתנה היום אחרי 3,300 שנה? אותו דבר. אותו כפיות טובה, אותו כוחי ועוצם ידי, אותו דיבורים, צהל יציל אותנו, איפה השם, מה זה, ושונא חטא, אם עשו, שונאים את הצדיקים, שונאים את אנשי הספר, שונאים את החרדים, הכל אותו דבר, רק הרבה יותר גרוע. והדבר האחרון להיום, לפני שתירדמו,
אני יודע, כבר אחד בלילה. ואתה ישראל, נסכם את זה כי זה משפט חשוב מאוד. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה זה ואתה ישראל? ועכשיו עם ישראל, איך אומרים? בואו נדבר דוגרי. מה באמת השם ביקש? מה אתם עושים כל כך הרבה רעש וצלצולים? מה ביקשו ממך? ביקשו ממך לענות את עצמך כל החיים שלך לצום? לשים אבנים על הגב, לסבול את המשקל שלהם? ביקשו ממך ללכת עכשיו לסבול, אני יודע מה, לרוץ מראטון 40 קילומטר כל יום? מה ביקשו ממך? אומרים לך, תאכל טוב, תשתה טוב, תנוח, תשען, תתפלל, דבר עם השם, תלמד תורה, תהנה מהלימוד, אל תעשה עבירות, אל תיגע באישה שלא שלך, אל תהיה גנב, אל תהיה נואף, אל תדבר רע על אנשים. מה ביקשו ממך? אנשים עושים איזה סיפור כאילו איזה אושוויץ, מתארים את הדעת, וואו, איזה דבר נורא זה, שבמציאות זה הדבר הכי נפלא שיש. אם אתה חי נכון, באמת על פי חוקי התורה, לא יום כאן, יום כאן, רגל פה, רגל שם. איך אמר המשורר? רגל פה, רגל שם. הוא בעצמו היה רגל פה, רגל שם. המשפחה שלו חזרו בתשובה, הוא ידע את האמת, שיחק עם הנכדים החרדים שלו, אבל אמר, אני לא יכול לוותר על הסיגריה בשבת. מה נעשה? אבל היה ענב, נחבא אל הכלים. אבל בסופו של דבר נפטר מחלל שבת, מסכן. רגל פה, רגל שם לא הולך. תחליט איפה אתה. עד מה, איך אמר אליהו הנביא, שבא לתת מוסר לעם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אתה תחליט איפה אתה. אומר לך משה, תשמעו טוב, רק פעמיים כתוב בתורה ואתה ישראל. ועכשיו ישראל, מה זה ואתה ישראל? פעם אחת בפרשה הקודמת, בפרשת ואתחנן, מה כתוב? כתוב שם ככה, ואתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים. ובפרשה שלנו כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה? כי אם ליראה את השם אלוקיך. מה מבקשים ממך? רק יראת שמיים. מכאן הגמרא למדה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כל מה שיש לך בחיים, הכל קבעו לך. הכל. רק דבר אחד הוא בידיים שלך, אם להיות צדיק או רשע לא נאמר. זה אך ורק הבחירה שלך. כמו שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שום דבר לא מושך אותך, לא לצד הזה, לא לצד הזה. הבחירה היא אך ורק בידך. ומילא, נשמע כאילו שיראת שמיים זה אתה עושה ככה וקיבלת יראת שמיים. מה זה מה השם אלוקיך שואל מעמך? יש אנשים 40 שנה עובדים יום יום כדי להשיג יראת שמיים ואין להם יראת שמיים. מה זה מה השם אלוק? זה כמו אחד שבא אומר לבן שלו, בני אני צריך הלוואה, או הפוך, הבן בא לאבא אומר, אבא תן לי הלוואה, אני רוצה לפתוח עסק. אז אבא חשב, 10,000 דולר, 20,000 דולר. אומר לו, בני, במה אוכל לעזור לך? אומר לו, אבא, משהו קטן עליך, לא, אני צריך 20 מיליון דולר. אבא שלו נהג אוטובוס. מה כבר ביקשתי? דחילק, מה אתה עושה פה? אבא שלך עוד 700 שנה לא יהיה לו 20 מיליון דולר. אז עכשיו בא ואומר לך, מה השם מבקש ממכם? יראת שמיים! אפשר לספור על יד או על שניים כמה אנשים אני מכיר בחיים שלי שיש להם 100% יראת שמיים. בודדים, מה? כל האנשים חיים בדמיונות, בתעתועי העולם החומר, פה יום אחד הוא פה, יום אחד הוא שם, יום אחד הוא בישיבה, אחרי זה הוא בחוף הים. יראת שמיים. חוסר צניעות, חוסר בושה, איך אנשים מדברים, איך מתלבשים, איך מתנהגים, איך מתנהגים בכסף, בביזנס, לשון הרע, רכילות, תחרות, כל אחד שוחט את השני. זה יראת שמיים זה? ספורט, עולם הבלוף, כל אחד יש לו אליל אחד, זה יודע לברות בכדור, זה יודע לזרוק כדור, כל אחד יש לו אלוה אחר. זה יראת שמיים זה? מספיק לראות איך אנשים לבושים ברחוב, אתה כבר רואה שכמעט לאף אחד אין יראת שמיים. בושה וחרפה. איזה חוסר אמונה, איך אנשים מורגים של כסף, איך מדברים על כסף, דברים נוראים. איך שכנים צרי עין מתלוננים על השכן שסגר את המרפסת. מה זה מפריע לך? מסכן, יש לו ילדים, אין לו איפה לשים אותם, ישנים אחד על השני. קום לשמוח שהשכן מצא איזה פתרון
הילדים המסכנים עכשיו ישנו במרפסת, סגר להם, מתקשר לעירייה להלשין, או שעושה צו למתנגד, שעכשיו איזה אחד ביקש להרחיב קצת את הבית בגינה, שאם ייתנו לו להוסיף עוד חדר, זה יסתיר לו קצת את הנוף. עכשיו במקום לראות שלוש פחי זבל, הוא יראה רק שניים. זה מסתיר את הנוף. איזה נוף? הנוף של מוחמד השכן, עם פחי זבל וחתולים. סתם, רשעות, צרות עין. מה, הוא יש לו קצת אדמה, הוא יכול להוסיף חדר ואני לא? זה יראת שמיים זה? אין את לכם מיליון דוגמאות, זה לא... מבינים את הנקודה? אז מה זה מה השם אלוקיך שואל מאמך? כי אם הכוונה רק זה. לא אמרת כלום. אומר לך ככה, תשמעו טוב, אומר, יש אנשים שמתאים את הבריות, שאין כל צורך במצוות מעשיות. עזוב, אל תהיה פנאט. מה אתה באמת חושב שהשם אכפת לו אם אתה תאכל כזית לחם, או שתשמור שבת, או תדליק אש, או לא תדליק אש, או תדליק חשמל? אתה באמת חושב שהשם אכפת לו אם תכתוב, או שהשם אכפת לו איך תתלבש? מה אתה מאמין לחרדים? עזוב אותך, הם ממציאים, זה הכל הגזמות. מספיק שתהיה בן אדם טוב ודתי בלב. רבי, אני דתי בלב. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש שלושה סוגי אנשים. יש דתי במעשים, יש דתי בלב, ויש כופר. מי הכי גרוע? כופר. לא. דתי בלב יותר גרוע. למה דתי בלב יותר גרוע מכופר? אדם שיודע עכשיו שאני אלחץ על הכפתור הזה ימותו 10 אנשים, כי זה יורה טיל והורג 10 אנשים, ולוחץ על הכפתור, הוא רוצח במזיד. אדם שלא יודע שימותו שם אנשים, או שלא מאמין, אומרים לו, אם אתה תלחץ על הכפתור ימותו אנשים, צוחק, מה אתה מאמין בזה? עזוב אותך שטויות הכל, לוחץ. אם הוא באמת היה יודע שימותו אנשים, הוא לא היה לוחץ. זה כופר, הוא כופר במה שאמרת לו. אם הוא היה מאמין לך, הוא היה שומר. הוא מאמין לך, לא מאמין, יודע שאתה צודק, אומר לך, בטח שהתורה מהשם. מה, כבוד הרב, מה אני למדתי בחדר, מה? בטח שצריך לאכול כשר, בטח ששבת זה יום קדוש, בטח שהשם נלחם לנו במלחמות, ודאי שכל הפרנסה שלי מהשם. אז מה איתך, פדופיל? אז מה קרה לכל הנאומים? חלל שבת. עומד במצעת התועבה ותומך בהם. כל מיני דברים. אני מאמין גדול, אני דתי בלב. אבל יש עוד קטגוריה שכמעט שכחנו אותה. אני דתי בדרך שלי. עכשיו אני שואל אתכם, דתי לפי דעתי, כמו שאמר ג'ינג'י הדגול, עשינו על זה אפליקציה בארץ, דתי לפי דעתי. אני שואל אתכם שאלה, מה הכי גרוע עכשיו? דתי בלב? דתי במעשים? דתי לפי דעתי? או כופר? מה הכי גרוע? לפי דעתי. מה? דתי לפי דעתי. דתי וליבו לא שווים. דתי לפי דעתי הוא צודק, הכי גרוע. יותר מהכופר ויותר מדתי בלב. למה? כי דתי בלב הוא לא רוצה לעשות, אבל הוא לא בא ואומר התורה היא אחרת. הוא לא בא ואומר לא נכון, לא צריך לשמור זה. אני רק דתי במחשבה. אני מבין שצריך לשמור שבת, אני מבין שצריך להאמין, אני מבין שצריך להתפלל, אני מבין שצריך לצום ביום כיפור, אבל אני עושה מה שבא לי. זה בעל תאוות. דתי בלב. יש כופר, לא דתי בכלל, לא מאמין בכלל, לא מקבל את הדת, לא מכיר בהשם. יש אחד חי לפי התורה, מאמין, שומר, מקיים כמה שהוא יכול, כן? ויש אחד שעושה מה שבא לו. מה הפירוש? אומר, אני רוצה להתחתן עם קריסטין עכשיו. מי אמר שאסור? אני אומר לך שמותר, זה לא מה שהשם מתכוון. פעם זה היה עולם אחר, זה הגויות, הם היו ככה, והיום זה לא ככה, היא כזאת נחמדה, היא אוהבת יהודים, כל החברות הישראליות שהיו לי לא משתוות לציפורניים שלה, אין לה שום דרישות, היא כזאת אישה טובה. דתי לפי דעתי.
לא, אבל כתוב בתורה שזה יערק ולא יעבור הדברים האלה. כתוב בתורה לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תתחתן בהם, בגויים. כתוב כל הדברים האלה, צריך לאכול רק כשר. הוא עושה מה שבא לו, ממילא הוא מסלף את התורה. הוא לא רק עושה מה שבא לו, הוא גם משנה את מה שכתוב בתורה. זה נקרא רפורמים וקונסרבטיבים, הכי גרועים מכולם. מסלפים את התורה, אומרים, לא, מי אמר לך שאסור לחתן את איציק ואבי? מצווה! מצווה, מה זה? לעשות אנשים מאושרים. אני הרפורם רבי, אני אחתן אותם. הרי אתה מקודש לי. כדת משה וישראל, לא אומר כדת סדום ועמורה. פעם היה איזה רב אחד, הזמינו אותו לחתונה. כשהוא הגיע לחתונה, הוא רואה כולם לבושים פרוץ, אין מחיצה, איך האנשים עומדים מסביבו בחופה. אז הוא אמר, תגידי, הוא אומר לקלה, לחתן, תגיד לקלה, הרי את מקודשת לי כדת משה וישמעאל. אז הם הסתכלו עליו, היה להם קצת שכל אלה. מה, ישמעאל או ישראל, כבוד הרב? תגידו ישמעאל. אז אמרו, מה, למה ישמעאל? אומרים, ככה יהודים לא יכולים להתחתן. אני אומר, הוא טעה. ישמעאל זה בושה בשבילהם, הם לא מתחתנים בכזו פריצות. חמאסניקים מתחתנים ככה, מעורב, ריקודים, נשיקות, ערומות. ראיתם ביוטיוב? הערבים רקדו, נשים שם, גברים שם, ירקדו, שמחו, שמו מוזיקה, והיו רוקדים גברים לחוד, נשים לחוד, פתאום הופיעו ג'יפ של החמאס, ירו, הרגו את כולם. עד היום אני לא מבין על מה. נשים שם, גברים שם, רצו לרקוד בחתונה. לא יודע, כנראה לא מצא חן ביניהם הסוג של הריקודים, באו, הרגו את כולם. אז הם לא מתחתנים ככה בזנות וסדום ועמורה. מה אמר להם כדת משה וישמעאל? הוא רק רצה לשלוח להם מסר, יהודים ככה לא מתחתנים. ואז הם התחילו לשאול שאלות. אמר להם, איך אפשר להגיד כדת משה וישראל? מה, דת משה וישראל מתירה גברים ונשים ערומות עומדים ככה בירבוביה מתחת לחופה ואחר כך ריקודים עד אור הבוקר? זה דת משה וישראל? אז הוא אומר לך, תשמעו טוב, מאז שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה ואת השבת, הרי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא אמר למשה, מתנה לי בבית גנזי, לך ועוד ים לבני ישראל, שאני עומד ליתן להם את המתנה. מה היא? ושמה שבת. מתנה בבית גנזי, זה האוצר שלי, איפה שאני גונס את האוצרות שלי, ושמה שבת. שבת ניתנה לעם ישראל לפני התורה. אחר כך הוא נתן לנו את התורה, שזה גם באוצר. מאה שהאוצר של הקדוש ברוך הוא התרוקן מהשבת, התרוקן מהתורה, נתן לנו. מה נשאר לו בכספת? אומרת הגמרא במסכת ברכות למד ג', אומרת הגמרא, מאז אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, באוצרו, אלא ארבע עמות של הלכה. רק הלכה, עירת שמיים. ארבע עמות של עירת שמיים. שומעים מה זה? מה נשאר? רק העירת שמיים נשאר. אין לו לקדוש ברוך הוא בבית גנזיו, אלא אוצר של עירת שמיים. השאלה היא, למה מכל הדברים, רווקא עירת שמיים זה דבר הכי חשוב להשם, שזה הדבר הכי הכי עיקרי? התשובה היא, אמרנו, כל הדברים בעולם הם לא בידך. זה השם מחליט, נותן לך. הדבר היחיד שזה בידך זה אם תהיה ירא שמיים או לא. זה עבודה של יום יום, עבודת פרך. זה הדבר היחיד שאכפת להשם, כי עבור זה הוא שם אותך פה בעולם. מה אכפת לו אם תינק באוטו לבן או אוטו גדול או אוטו קטן? זה דברים שוליים אלה. זה לא עיקר החיים. עיקר החיים, תמות צדיק או תמות רשע. תמות צדיק, סימן שהיה לך עירת שמיים. תמות רשע, לא הייתה לך עירת שמיים. את הולכת ערומה ברחוב, אין לך עירה מהשם. את לא יכולה להיות צדקת. אם תלכי צנוע, סימן...